חיילינו האהובים, שלום לכולם. בפינות הקודמות על תפילה דיברנו על כיוונון כלי המעשה, כוחות המחשבה והדמיון אל עבר הרצון הפנימי של הנשמה. וכעת נדבר על הרגש. ידוע שהתבוננות מולידה רגש. כשאדם עומד ומתבונן, משתמש בכלי המחשבה והדמיון לעורר מחשבות עליונות, אז גם לאט לאט הרגשות שנולדות, רגשות של שמחה, של קנייה. חז"ל אומרים שאדם לא יעמוד להתפלל מתוך כעס, דברים בטלים, מתוך ההמולה של היום, אלא יעצור ויתבונן, וכך גם הרגשות יתעוררו בהתאם. זה בכוונה לפני התפילה. וכשאדם נכנס לתפילה, תפילה היא עבודה שבלב. דיברנו על כך שאדם אומר את המילים של התפילה ומניע את שפתיו, שאדם חושב במחשבתו על פירוש המילות, וכעת נוסיף עוד נדבך, שזה הרגש שאמור ללוות את המילה. כלומר, כשאדם מבקש בקשה, אז הוא צריך להיות בעמדה נפשית של תחינה, של בקשה. זה רגש מסוים. כשאדם הוא משבח ומודה, אז הוא נמצא בעמדה נפשית של אדם שמודה, אדם ששמח, ורגש אחר. אז כשאדם הוא מכוון את הרגשות שלו בהתאם למילים, אז ככה הוא יוצר איזשהו חיבור שלם, שבכל מילה שלו בנויה ממעשה של הנעת שפתיים, ממחשבה של פירוש המילים, ומהרגש שמתכוונן, עבודה שבלב. וברגע שאדם עומד בתפילה, הוא מכשיר את כל כוחות גופו ונפשו, את כלי המעשה, את איבריו, את כל התנאים הפיזיים, עומד כנגד ירושלים, משתמש בכלי המחשבה והדמיון, להתבונן ולחשוב בגדלות הבורא, בירושלים, בבית המקדש, חושב כוונות על הדברים שחשובים, חשובים לו, חשובים לעם ישראל, חושב על פירוש המילים, מעורר את הרגש בתפילה, בהתאם למילים, וכל העבודה שבלב, שכרוכה במילים, ממילא התפילה שלו נראית אחרת. אם ברגע שמודיעים תפילת מנחה, וככה לאט לאט מתכנסים, האדם מתחיל ככה להתכוונן, לחשוב על התפילה שלו, איך לראות אותה אחרת. והוא הולך ככה כבר למקום, מגיע ראשון, ומתחיל ככה לעשות איזושהי התבוננות, נשימה עמוקה, לחשוב טיפה ככה, המחשבות שיעזרו לו להתנטרל מכל ההטרדות של היום, להתכוונן, כמו שאמרנו, אל עבר הרצון הפנימי של הנשמה, לאט לאט ירגיש שהזמנים הקצרים ביותר של התפילה, הם הופכים להיות, כמו שאומר הכוזרי, לב הזמן ופריו. זה הלב שנותן את הכוח לכל רגעי היום, זה גם הפרי שהוא התכלית של כל היום. זה הופך להיות מזון לנפש כמו שיש מזון לגוף. והרגעים האלה יחזקו אותו בכל רגע ורגע במשך שירות בצבא. מאחל בהצלחה לכולנו שנזכה לכוון את כל כוחות גופנו ונפשנו, ונזכה שהנשמה תופיע ותגלה את הרצון הפנימי לתוכנו.